אז אני הלל, אחות של הדס, אני מחליפה אותה בטיפ השבועי, והשבוע הטיפ הוא סבלנות. סבלנות מתבטא לנו במלא דברים בחיים, שאנחנו צריכים סבלנות עד שאנחנו מגיעים למטרה. וזה יכול להיות מטרה טכנית של כאילו אפילו להגיע ליעד, של כזה יום, אני נוסעת לאילת, מתי אני אגיע, וזה יכול להיות באימונים של אני מתאמנת ואני אוכלת נכון ואני עושה הכל ובא לי להגיע ולמה אני כבר לא רואה תוצאות וזה לא עובד ככה. בסוף אנחנו צריכים את הסבלנות הזאת שלה. אוקיי, אני ממשיכה לעבוד, אני ממשיכה לנסות. יש לי איזה שבוע שאני לא מתאמנת, הכל בסדר, אני ממשיכה ומנסה להתמיד. ובסבלנות הזאת אני בסוף מגיעה למטרה המדהימה, שהוא המטרה שלי בכושר, שהוא המטרה שלי עם איזה תכונה שלי מול עצמי ואיזו עבודה פנימית שלי מול עצמי וכל דבר. פשוט ממש להזכיר לעצמנו, להיות סבלנים כלפי עצמנו ולהיות סבלנים כלפי התהליך, ובסוף מגיעים למטרה.